טוב, היום אנחנו מתחילים את סימן רש צדיק ח', בעזרת השם נעסוק בסעיף א' עד ד', סעיפים א' עד ד', ומחר בעזרת השם נמשיך את הסימן. פותח השולחן ערוך ואומר, ברכים הנר, בורא מורה האש, אם יש לו ואינו צריך לחזר אחריו. כלומר, אדם שאין לו נר, לא מוצא עכשיו גפורי להדליק את הנר, יכול לעשות הבדלה בלי נר, ואחר כך, כשיתזמן לו נר, בלילה של מוצאי שבת, הוא יכול לברך בורא מורה האש על הנר שהזדמן לו. גם אפשר לברך בורא מורה האש על נר לפני ההבדלה, וזה אנחנו נדבר מיד בהמשך. אם אדם הזדמן לו נר לפני שהוא עושה את ההבדלה, אז הוא יכול לברך. השאלה אם זה רצוי לברך או לא, נראה את זה מיד בהמשך. בכל מקרה, ברכת הנר, כמו שאמרנו לגבי ברכת הבשמים, אף פי שחזל קבעו לומר אותם על הכוס, הדבר הזה איננו מעכב. אדם שאין לו נר יכול לעשות הבדלה ולברך את הנר אחר כך. אבל אם הוא לא ברך את הנר במוצאי שבת, אז ביום ראשון כשהוא עושה הבדלה, אם הוא עושה הבדלה ביום ראשון, הוא לא יברך את ברכת הנר, כי ברכת הנר צריך לברך דווקא במוצאי שבת. ומה הסיבה שמברכים על הנר דווקא במוצאי שבת? המשנה ברורה פותח ואומר, הטעם לברכת הנר משום דתחילת בריאתו אבי במוצאי שבת, שמוצאי שבת נתן הקדוש ברוך הוא דעה באדם הראשון ותחרן שני אבנים זו בזו ויצא מהם אור. זאת אומרת, אנחנו מברכים על הנר במוצאי שבת בגלל שעיקר בריאתה של האש היה במוצאי שבת. לא שבריאתה של האש אלא גילוי האש על ידי האדם היה במוצאי שבת, ולכן מברכים דווקא במוצאי שבת ולא ביום אחר. חוץ ממוצאי יום כיפור, שמוצאי יום כיפור יש טעם נוסף שמברכים על האור, בגלל שזה נר, נר ששבת ממלאכה, שעד עכשיו היה אסור לנו לעשות מלאכה, להדליק אש, כן? ועכשיו במוצאי יום כיפור מותר לנו להדליק אש, לכן אנחנו מברכים על הנר במוצאי יום כיפור. אבל יש הבדל שמוצאי יום כיפור מברכים דווקא על נר ששבת ממלאכה, שלא היה דלוק עד עכשיו, שהיה דלוק במשך כל היום הכיפורים, ועכשיו אנחנו מברכים עליו, לא כמו נר במוצאי שבת שאנחנו מדליקים אותו. ופה ערוך השולחן שואל, ואין לי שעוד אם כן, למה אין מברכים על שאר דברים שנבראו? הרי אם אנחנו מברכים מה, בגלל שזה נברא, אז עכשיו אנחנו נברך על זה, אז זה כל דבר שנברא. נשאר לי נר שנאסר בשבת, דאבי כאילו התחדש אתה. ככה מביא המגן אברהם. כלומר, אף אגב, דעיקר טעם הברכה במוצאי שבת על נר משום, לתחילת בריאתו הוא, ורק במוצאי יום כיפור הטעם, מפני שכל היום היה אסור בו, ולכן ביום כיפור באים על דווקא אור ששבת, ובשבת לא באים על אור ששבת, מכל מקום, גם טעם זה, בעל כוח יש בשבת. ומי גרע שבת מיום כיפור? כלומר, בעצם הטעם שמברכים על הנר במוצאי שבת, זה גם הטעם של יום כיפור, של הנר שבת. אבל בשבת יש טעם נוסף, לכן במוצאי שבת לא צריך דווקא לקחת נר ששבת, אבל אי אפשר לחלק בין הטעמים. כמובן שכמו שהטעם שהיה ביום כיפור, הנר שבת עם מלאכה, כך גם במוצאי שבת. אגב הוא אומר, ויש עוד שאלה, למה לא מברכים על שאר הדברים המתחדשים? בואו נראה לי, אין זו שאלה כלל. דקל אנו מברכים על חידושו, ולשאנו נהנים מאורו, מידעה ואור השמש, אנו מברכים בכל יום בצר המאורות, אבל שאר הדברים שהתחדשו לא שייך ברכה. ועד רבה, תוספות הפסחים יקשו, למה אין מברכים בכל שעה שנהנה מהאור? דאסור לענות מהעולם הזה בלא ברכה, ותרצו דזהו כשהגוף נהנה בלא הנעת העין, בלבד. וזה שמברכים על השמש ושמתחדש בכל יום, מהכל פנים, יש הנאה בזה, ואין זה דיון שאר הדברים שנבראו. ואגב, שכל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו יש הנאה לעולם, ומיהו אין דמיון להנאת האור, שהנאה באותו רגע שמדליקים אותה. פה אנחנו יכולים לראות את ההנאה מאותו רגע שהדלקתי. יש הרבה דברים שנבראים בעולם, נמצאים בעולם, ואדם נהנה מהם. ונכון שאסור לאדם ליהנות מן העולם הזה ולא ברכה, אבל אתה לא, אתה מברך על החידוש של הבריאה, וזה אתה יכול לברך רק על האור. אז לכן, מברכים באמת חידוש מיוחד, שעל דבר שנברא מיוחד פה, מברכים בורא מורה האש. אז אומר השולחן ערוך, מברך על הנר בורא מורה האש, ופה יש גמרא מפורסמת שלמה, מה זה, למה אומרים בורא מורה האש, מה זה מעורה האש, אז באש יש כמה וכמה אור שיוצא מן האש, כן, אז המשנה ברורה מביא את הגמרא, דבנורה איקה לבנה אדומה ירוקה, והיא אמר מאור האש הדד הבך דלא יצא אפילו בדיעבד, והיא אמר ברא מאור האש לשון עבר יצא,
כלומר, בכל אופן הוא שינה מהנוסח של, שקבעו חכמים, כי יש דיון בגמרא, להגיד ברא, בורא, יש דיון הזה בגמרא, אם אדם שינה ואמר ברא, בלשון עבר, זה גם נכון, אבל למה אומרים בורא? כי האש מדברת כל הזמן. וזה הדיון בגמרא, אם אדם באמת שינה ואמר ברא, יצא ידי חובה. אם אדם אמר מאור, לא יצא ידי חובה, וזה מחלוקת, הבא אומר שלא יצא, יש דעות שאומר שכן יצא. ככה אומר ארוך השולחן. טוב, אז זה הברכה שאנחנו מברכים במוצאי שבת. השאלה היא, האם מותר לאדם להנות מהאור לפני הברכה? אז פה המשנה ברורה מביא, שאם אדם אין לו כוס להבדלה, והוא רוצה ללמוד, אז הוא רוצה להדליק אור בשביל ללמוד, אז אומר המשנה ברורה, ואם ישאר שיזדמן לו כוס בלילה ורוצה ללמוד קודם שיבוא לידו הכוס, מצדד הגאון רבי עקיבא איגר בחידושיו שלא יברך עתה על הנר, זה טוב יותר שיסדרם על הכוס. ככה הוא מביא. זאת אומרת שכדאי את ברכת בורא מורה האש לברך על הכוס דווקא. ולכן גם אם אני נהנה מהאש לפני ההבדלה, אז אני לא אברך, אין איסור בעצם להנות מהאש לפני ההבדלה, אבל בתנאי שאני יודע שאני עושה את ההבדלה במוצאי שבת. אם אני יודע שאני לא עושה את ההבדלה במוצאי שבת, אז אני אברך. אני יכול לברך על האור גם בלי הבדלה, כמו שהזכרנו. בכל מקרה, אומר רבי עקיבא איגר, שאם אתה יודע שיהיה לך כוס, אתה מתמהמה עם ההבדלה, אז תחכה ותגיד את הברכת מורה מורה האש על הכוס. תסדר את הברכה יחד עם הכוס, אף על פי שאתה נהנה מהנר לפניכם. ופה בשער הציון, אם הסתכלתם בשער הציון, בעוד ג' הוא כותב, אף דרך בסוף מסתפק בזה מדברי הכל בו. המינה כמו שכתב מעיקרה, דרנו נוהגים לומר וייתן לך אצל הנר קודם שמבדילים. הרבי עקיבא איגר מסתפק בכך. ומה הוא מסתפק בכך? הוא אומר, יש מקום שבנגבי פורים, הוא כותב בהלכות פורים, שאם יש פורים במוצאי שבת, שצריכים לקרוא מגילה, אז רוצים לקרוא מגילה לאור הנר. אז השאלה היא, האם אנחנו נגיד את ברכת מורה מורה האש, לפני קריאת המגילה, או שנחכה רק אחרי קריאת המגילה, כי את ההבדלה אנחנו עושים רק אחרי קריאת המגילה. אז שם הוא כותב שרצוי לברך על, על, על הנר לפני המגילה, לכן הוא מסתפק. ולמשל בתשעה באב, תשעה באב גם כן כתוב, שם אנחנו לא עושים על הכוס, לכן בתשעה באב כתוב שאם תשעה באב חל מוצאי שבת, אז מדליקים את, מדליקים את הנר המברכים לפני המברכים, לפני שאתה קורא את המגילה, את מגילת אחד, אתה מדליק נר ואתה מברך כדי שאתה תהנה מהנר לפני קריאת המגילה. זאת אומרת, שם מקפידים להגיד את הברכה לפני קריאת המגילה. אז יש לנו פה התלבטות באמת, אחרי רבי עקיבא איגר מתלבט באמת איך צריך לנהוג, האם מותר ליהנות מן הנר לפני שאני מברך או לא. למעשה, המשנה ברורה פה מביא בסוף שכך צריך לעשות. ליהנות מן הנר מותר, והברכה צריך להתחילה לעשות אותה על הכוס כמו שקבעו חכמים. אם אתה לא אומר הבדלה על הכוס, כמו בתשעה באב, אז תגיד את הברכה בפני עצמה. כן, סעיף ב', מצווה מן אבוכר לברך על אבוקה. על אבוקה, יש בזה שתי סיבות, למה המצווה מן אבוכר לברך על אבוקה? קודם כל, בגלל שהאור שלה נראה יותר טוב, ומן אתה יכול ליהנות מהאור יותר טוב. וב', כדי להבדיל בין הנר שאתה מברך עליו, לבין הנר שאתה נהנה ממנו. הרי פעם היו בכל הבתים נרות, ואנחנו רוצים שאדם יהיה ניכר שהוא מברך על נר. ולא סתם נר שידליק בשביל אור, אף על פי שזה אפשר. מצווה מן המובחר לברך על אבוקה. ויש מי שאומר שאם אין אבוקה צריך להדליק נר אחר לצורך הבדלה, חוץ מהנר המיוחד להעיר בבית. אז זה אבוקה, וכאן הוא דן פה מה זה נקרא אבוקה, נר של שמן, שיש לו פתילה אחת, אפילו שתי פתילות זה לא נקרא אבוקה, זה נקרא נר אחד. אומר נר של שעווה שיש בו, כמו שאנחנו עושים היום, נרות שעווה שקולים את ה... את ה... נרות הבודדים, קולים אותם ביחד, זה נקרא אבוקה. היום האמת היא שיש הרבה נרות שעווה שיש שם, שמים כמה פתילות בתוכו וזה דולק. ולכאורה לפי המשנה ברורה זה לא נקרא אבוקה, זה נקרא סך הכל נר אחד. סתם מעניין, עכשיו עולה לי בדיוני, אני אפילו הנר, נר שהרבה פעמים נר דקורטיבי כזה, שיש לו, יש לו הרבה צבע וכדומה, אבל יש בו בעצם שתי פתילות שהן הולכות ביחד. לפי המשנה ברורה, אבוקה זה דווקא שאנחנו לוקחים נרות בודדים וקולים אותם ביחד, זה אבוקה. אבל הוא אומר בפירוש שאם יש לי נר אחד, נר של שמן שיש בו שתי פתילות, זה לא נקרא אבוקה. אז לכאורה אולי הנרות הללו שמדליקים בהם בכלל לא נקרא אבוקה. כן.
הנה אומר, ונר שלנו אם מונח שם כמה פתילות, אבא כמו פתילה אהבה, ואינו חשובה כאבוקה. ואך אם מפריד ביניהם שעבה או חלב, כגון מה שאנו עושים משעבה, נרות שקלויים יחד, או שמדביק יחד שתי נרות לדדי, גם זה חשיב אבוקה. ומה שאם יש שתי פתילות ביחד בתור הנר, זה לא נקרא אבוקה. מעניין. טוב, מה עושים עם הנר שדולק? אז כתוב שנוהגים להסתכל בציפורניים. למה נרגיל להסתכל בציפורניים? יש בזה גם עניין של סוד וגם עניין פרקטי. רוצה להראה ליהנות, לעמוד קרוב לנר, כדי שאדם יוכל ליהנות מן הנר. לכן נוהגים להסתכל בציפורניים, שזה מקום שאתה צריך להבדיל בין הציפורן לבין הבשר, ואתה ככה יכול לראות, לחוש שאתה נהנה מהנר. סיף ד' אומר השולחן ערוך, אין מברכים על הנר עד שיאותו לאורו, דהיינו שיש סמוך לו בכדי שיוכל להכיר בין מטבע מדינה זו למטבע מדינה אחרת. וזה מחלוקת בגמרא. הגמרא אומרת, אין מברכים על הנר עד שיאותו לאורו, אמר רב יהודה אמר רב, לא יאותו יאותו ממש, אלא כל שאילו עומד בקרוב ומשתמש לאורה, ואפילו בריחוק מקום. כלומר, אם אתה יכול להשתמש ליהנות מנהר, זה מספיק. וכן אמר רב אשי, בריחוק מקום שנים. והגמרא מביאה בסוף את דברי רבא, רבא אמר יאותו ממש, צריך אדם ליהנות ממש, וכמה אמרו לה כדי שיקיר בין ניסה לפודיון, חזקי אמר כדי שיקיר בין מלוזמה של טבריה למלוזמה של ציפורי, כלומר אדם צריך לעמוד וליהנות ממש מהנר, וזו הסיבה בעצם שאדם משתמש ונהנה פחות או יותר בזה שהוא מסתכל בציפורניים בין ונהנה מהאור, כי אנחנו פוסקים למעשה, רוב הראשונים פסקו כמו רבא שאדם צריך ליהנות מהנר. אז כאן אנחנו נכנסים לשאלה שכמו אתמול התחלתי לדבר עליה, והיום הבאתי לכם את המקור. לגבי אדם שעומד רחוק מן הנר, כמו באולם גדול, ועומדים רחוק מן הנר, ובאמת השאלה היא, האם אפשר לברך בורא מורה האש אם אנחנו עומדים רחוק מן הנר? והתשובה היא לא. ולא רק שאנחנו לא יכולים לברך, כי אנחנו בדרך כלל לא מברכים, אנחנו רק שומעים את הברכה מידי המברך, מפי המברך, אבל אנחנו, אומר פה התשובות והנהגות, שגם לא טוב לענות אמן. לא טוב לענות אמן, כי האמן הזה הוא מהווה הפסק בין הברכה, בין ברכת בורא פרי הגפן, לבין ברכת המבדיל. מי שנהנה מן הנר, אז זה לא הפסק, אבל מי שלא נהנה מן הנר, זה מהווה הפסק. לכן הוא אומר פה, וכן בישיבות וכדומה שאין כולם מריחים, זה לגבי ברכת בורא נרסמים, ראוי להם שלא לענות אמן, ושאפילו הם אינם תואמים מהיין, מקודם כל לכתחילה יש לסמוך ברכת המבדיל וברכת בורא פרי הגפן. ואותו דבר גם הוא אומר לגבי אדם שנמצא רחוק מן הנר. הוא מזכיר פה שלגבי נר, אם יש תאורה של חשמל, אז אולי אפשר לברך על תאורת החשמל. אנחנו נדבר על זה בהמשך, נתן לכם תשובות בקשר לזה, האם אפשר לברך בורא מורה האש על תאורת חשמל. זו שאלה שמופיעה בביאור הלכה קודם כל בהמשך, לגבי ברכת בורא מורה האש על נר שנמצא בתוך זכוכית. קודם כל זו השאלה, האם אפשר לברך על נר שרואים מתוך זכוכית, אבל גם אם אפשר, הוא אומר, זה דווקא מנורה שיש בחוט לאט ולא פלורוסנט וכדומה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. בכל מקרה, גם לגבי ברכת בורא מורה האש, רצוי וצריך להתקרב כדי ליהנות מהאש. האמת היא שאם יש נר גדול, אבוקה גדולה, באולם כזה כמו שלנו, אז אפשר, אם יש חושך מוחלט, אין ספק שגם בכל פינות האולם יהיה אפשר ליהנות מאור שדולק דולק פה באמצע, כי אם אתה דולק באמת אבוקה שהיא מהירה הרבה, אז באולם שיש חושך מוחלט אפשר עדיין ליהנות, להבדיל בין מטבע למטבע, זה לא צריך אור כל כך גדול. לא צריך לקרוא את הגאות השעס ולמטה, אלא להבדיל בין מטבע למטבע, זה אפשר עדיין באור חלש. אבל אם זה אולם יותר גדול, במקום שיש הרבה הרבה אנשים, ואתה נמצא במקום שאתה לא בטוח שאתה נהנה מהאש, אז מראש אל תענה אמן על ברכת המבדיל, תבוא אחרי ההבדלה ותברך. תברך ותצא ידי חובה בברכה שאתה מברך בפני עצמך, ואל תענה אמן כדי לא לעשות הפסק בין ברכת הגפן של המבדיל לבין ברכת המבדיל שהוא מבדיל. אז זהו, זה התשובות הנהגות, תשובה מעניינת, שהוא מתפלא אחר כך למה הדברים לא הוזכרו במשנה ברורה ובפוסקים אחרים, שבאמת מי שלא נהנה מהנר ומי שלא נהנה מהמסמים לא יכול לענות אמן כדי שלא יבוא הפסקה. כן, המשך הסימן, שנראה אותו מחר, אז עוסק באיזה נר, על איזה נר צריך לברך, על איזה נר אפשר לברך, נר שהודלק בשבת, מה קורה איתו, מכל מיני סיפורים שיש נר שהודלק באיסור, הודלק ביתר וכדומה, נר שהודלק לצורך חולה, וכן, כמו שאמרנו, לגבי נר שנמצא בהששית,
האם אפשר לברך עליו או אי אפשר לברך עליו, ומתוך זה נצא גם לגבי ברכה על חשמל.